היי, אני לנה מיינרט ואתם בערוץ פיסטק שואו, מה קורה? יצא לכם פעם שניסיתם להכין משהו יפה וטעים ובסוף קיבלתם גוש שרוף ומגיל? אל תדאגו, גם אני נתקלתי במצב כזה. קיצור, היום הכנתי לכם אוסף של תמונות של כישלונות בישול מצחיקים בטירוף. ולפני שנתחיל, תכתבו למטה, מה אתם מעדיפים לאכול, פיצה או עוגה? בואו נראה, וגם שימו לייק, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. אני מעלה המון סרטונים ולא כדאי לפספס אותם. מתחילים! אימאלה, הוא כמעט שרף את הבית! יואו, באמת אסור לו להתקרב למטבח, ורק תנסו לדמיין איזה ריח יש לו עכשיו בבית. אבל אין שום ספק, זה נראה יפה, כי לא הוסיפה לפה אפקט של השם בפוטושופ. אבל כל הקטע שזה לא בפוטושופ, זה במציאות. וואו, מה זה? מה הם ניסו להכין? זה נראה פשוט כמו לבה אמיתית. באמת, למה זה זוהר בפנים? או שהם באמת ניסו להכין לבה, או שזאת עוגה רדיואקטיבית. מישהו רוצה חתיכה? איזה פיצוץ ענק! אימאלה! אף פעם עוד לא ראיתי שסיר יכול להתפוצץ. ורק תסתכלו על הבלגן הזה, אומייגאד! הם בטוח יצטרכו לעשות שיפוצים. רק תראו, הסיר נכנס בתוך התנור, והמכסה פשוט נתקע בתקרה. מקווה שזה לא פגע באף אחד, זאת אשכרה פצצה. כולם אוהבים פיצה, אבל למה? למה לא לשים אותה על המגש לפני שאתם שמים אותה בתנור? כואב לי להסתכל על זה, באמת. זאת בטח הייתה פיצה טעימה, אני אפילו מרגישה את הריח שלה. והאמת, ראיתי כבר המון תמונות כאלו איפה שאנשים נכשלו בהכנת פיצה. מה מסובך בזה? למה זה כל כך קשה? לפחות זה אף פעם לא קרה לי, וגם מאוד מקווה שלא יקרה. איזה סוס גדול, שמן, ונראה לי שהוא מת. ואני אפילו לא יודעת מה יותר גרוע. הרעיון להכין עוגה בצורת סוס מת. או הביצוע של הרעיון. ומה שהכי מעניין, זאת לא עוגה שמישהו ניסה להכין אותה בעצמו, ונכשל. זאת עוגה שקנו בחנות. אז מי היה הקונדיטור הזה? למה הוא כל כך התעלל בעוגה? אומייגאד, מה קרה לבובספוג? הוא מרגיש על הפנים, תתקשרו לאמבולנס דחוף. אוקיי, אבל בלי לצחוק, פעם ניסיתי להכין בובספוג מסליים, ויצא לי כמעט אותו דבר. לא יודעת למה זה כל כך קשה לצייר אותו, כי זה פשוט ספוג צהוב מרובה עם עיניים. ומעניין, מה הטעם של העוגה? אולי זה בננות עם שוקולד? זה בטח ממש טעים. מישהו יכול להסביר לי? איזה דובי חמוד ויפה. הלוואי שמישהו היה מכין לארוחת בוקר כזאת. רואים שמישהו גם קיבל השראה מהתמונה ורצה להכין דובי כזה מפנקייק. וכן, אי אפשר להגיד שזה לא דובי. הוא בצבע חום, יש לו אוזניים, אבל הדובי הזה נראה כאילו שרד אחרי מלחמה אטומית. אבל זה לא אומר שהוא פחות טעים. אני לא חושבת שזה כישלון, העוגיות באמת נראות ממש חמוד. זאת פשוט הכנה ביתית. אוקיי, נכון שראיתי עיצובים יותר יפים ומושקעים, עם ציפוי צבעוני וציורים, אבל זה גם נראה לא רע. ולדעתי גם עוגיות כאלו משפרות מצב רוח יותר טוב. קיצור, באמת אהבתי אותם. להזמין מקונדיטור להכין עוגה שתראה כמו הדמות האהובה עליכם, לפעמים זה קצת יקר. והרבה הורים, כדי להפתיע את הילדים שלהם, מנסים להכין אותה בעצמם. אבל לא תמיד הם מצליחים בזה. כאילו, לא מצליחים להכין עוגה יפה, אבל בטוח מצליחים להפתיע את הילד ואפילו להפחיד אותו. אם הייתי קטנה, באמת הייתי נבלת מהעוגה הזאת. ובכלל, רק תחשבו, העוגה כזאת יכולה לגרום לפוביה, אבל אף פעם לא שמעתי שיש פוביה מעוגות. אבל שוב פעם, אפילו אם זה נראה מפחיד, זה לא אומר שזה לא טעים. למה מישהו החליט לחמם אוכל בתבנית פלסטיק? בטח זה נמס, כי פלסטיק נומס בחום. אבל אני באמת לא מבינה איך זה קרה. או שהבן אדם היה ממש רעב ולא שם לב שזה היה פלסטיק, כי אתם יודעים, כשאנחנו רעבים, לפעמים אנחנו עושים דברים לא הגיוניים. או שהוא היה פשוט לא חכם. בקיצור, חבל, כי עכשיו כל זה צריכים לזרוק, כי אסור לחמם פלסטיק, זה הופך לרעיל. אתם יודעים מה זה? זה מישהו ניסה להכין עוגה בכוס תוך 5 דקות במיקרוגל, וכל הבצק משום מה נשפך מהכוס. אין לי מושג למה. אני בעצמי הכנתי עוגות כאלו 100 פעמים, וגם הראיתי לכם את המתכונים, אף פעם לא קרה לי דבר כזה. ומסכן, עכשיו אין לו גם עוגה וגם הוא יצטרך לנקות את המיקרוגל. וזה בטח לא יהיה ממש קל. רגע, מה זה המאכל הזה? למה הוא יצא מהסיר ומסתכל עלינו? לא נראה לי שזה היה מתוכנן. בגלל זה מומלץ להכין את הכל לפי המתכון. כי כאן נראה לי מישהו לא התייחס לכמויות ושם הרבה יותר אורז ממה שהיה צריך. אבל תכלית זה לא רע, כי עכשיו יש להם הרבה אורז בבית. נשארת להוציא אותו מהסיר איכשהו כדי שזה לא יתפרק. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון ושהוא שיפר לכם את מצב הרוח. שתפו אותו, שימו לייקים, תירשמו לערוץ שלי וניפגש בסרטון הבא. ביי!